que ajudam no frame. Yeah. משקל לתינוקות בא לשקול את הילד, כתוב המשקל מקולקל. אומר לה, הרוקח הוא מקולקל הרבה זמן, האמהות יש להם פטנט, הן עולות על המשקל הרגיל, משקלות, מורידות את הילד, משקלות שוב, ואז מפחיתות זה את זה, ומקבלים את התוצאה. היא אומרת, זה לא יעבוד אצלי. אבל למה? אני לא האמא. איזה יופי של חיה. זה גם קרה, בשר שלהם. קרה, הוא נולד בסיביר זה אבל. אני לא באתי מצפוצף קרה. אם אתה שומע צלצולים, אמרתי כבר לעמיקה בדרך, שהימאי שעולה על הסיפון, אתה שומע צלצולים זה לא אומר שנגמרה המתנרת. אתה שומע שם מצלצל, זה אומר שהביצים שלך לוקחות אחת בשנייה. הנה היא פה, לא? היא פה לפה יותר. לא עולים את זה? עושים דווארות. טוב. לא, אנחנו עכשיו ממשיכים לכיוון הקיבוץ, עכשיו, איפה שהעצים. כשאנחנו נחזור, או שנחזור מפה, או שנחזור באחד השבילים. יאללה. אנחנו נראה מה הכי כדאי. אורלי, כל כך הרבה פעמים היינו שם למעלה, איפה זה? כבר לא צריך לעלות את זה. הבנו שאי אפשר לעלות, אז... לא נכון, לא הבנו. כל פעם משתפרת ועצרת בנקודה יותר גבוהה. יאללה, ממשיכים? בכיף. רק שנייה, בוא נבדוק על המפה. זה מקהלה, עכשיו מה שקרה, פעם הגיע לפה. עולה רק $300. לא. אז הוא אומר לה, אין לי כוח, באמת אין לי כוח. קחי 300 וטיסי. הוא בא הביתה אשתו עם אותו סיפור. נתן לה גם $300, טיסי. חוזרת אשתו, מראה לו תמונות, רואה את המוות. ומי זאת? זאת שרלילה? כל שעה גבר אחר היה אצלה בחדר. אחרי כמה זמן הוא בא לחברה. תראי את התמונות, הוא רואה את אשתו, מי זאת? פרפרית? הוא אומרת, לא, זאת? מהיום הראשון עד האחרון יד ביד עם בעלה, לא זזה ממנו. יאללה. זה עולה לנו, יאללה. זה לחטוף מפה ומפה. מה אמרת? עדיף לעבור לריקודים סלוניים. עדיף לעבור לריקודים סלוניים. יאללה. אני בסדר. לא, זה לא הדוק ככה, אני גם לא עברתי את הדוק ככה. יש לנו סולון. הנה, פה רואים את
כמו אצלכם, לא? ש... אני הולך כך, בקיבוץ המקלחות זה הצריף אחד עם מחיצה. במחיצה היה חור מאוד נמוך. יכולת לראות רק את החלק התחתון של הבן אדם. 3 בנות מתקלחות. ושומעות פתאום צעדים שמישהו נכנס לצד של הבנים. אחת מתכופפת מציצה ואומרת לא, זה לא בעלי. השנייה מתכופפת מציצה ואומרת נכון, זה לא בעלי. השלישית מתכופפת אומרת הוא בכלל לא מהמשק. טוב, זה היה קיבוץ קטן. לוי אשכול. אמרו לא לוי. אשכול. אמרו שיש לך ילד בכל קיבוץ. אז הוא אומר, כמה קיבוצים יש בישראל, באמת? שבת שלום, בוקר טוב. גם אני אמרתי להם. כן. בגלל זה צריך להתאפק. וואלה, גם דקה שלך רקע משמע. יש פה איזה בור. כן, נדיר. אנחנו הולכים עכשיו, המגמה היא לקחת מזרחה. יש לנו שעה להתברבר מזרחה. לא, אל תתברבר שעה, תעשה את זה ב-40 דקות. אני לא רוצה את ריקודים סלונים, אין לי... שהגמתי לה את האופניים, נכון? כן, כן. איש אחד בא לחנות סקס. שנייה, מה? אישה אחת באה לחנות סקס. נורא פתאום קופסת גפרורים כתוב עליה 100 שקל. אמרת לו, מה זה? אומר, בפנים יש יתוש. את באה הביתה, הוא עושה לה חגיגה. טוב, קנתה. באה הביתה, התפשטה. פתחה את הקופסה של היתוש. היתוש כמנהגם של יתושים.
ציק, נדבק לתקרה, לא זז. אחרי 20 דקות היא מצלצלת לבעל הבית. הוא אומר, 2 דקות אני אצליח. הוא מגיע, מסתכל עליה ערומה, מסתכל על היתוש למעלה, מסתכל ערומה, הוא אומר ליתוש, פעם אחרונה שאני מראה לך. אתה יודע מתי אני אומר את הבדיחה הזאת? הכל מוקלט. לא, אתה יודע מתי אני מסתכל את הבדיחה הזאת? נו, צריך להסכים בנהיגה. פעם אחרונה שאני מראה לך. כן. כולם? יאללה, let's go. או כמו שאומרים במרוקאית, דווי. לא. לשטפות. איך? לשטפות. תשתלם זה אלוהים. אלוהים שלי. לשטפות. נזכרתי. ידעתי. מה ההבדל? מה יותר טוב? ידעתי. זה דבר מזמן לא עשינו. כן. זיתים. נו. מה זה? כן? לא יודע.